Binalaan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang bagong mamumuno sa Syria. Sinabi nitong dapat ang bagong mamumuno ay hindi susunod sa yapak ng pinatalsik na si President Bashar al-Assad. Hindi rin dapat nahayaan ito na muling makagalaw ang Iran sa kanilang bansa. Dagdag pa nito na kapag hinayaan ng Syria na makapagpalipat na ang Iran ng kanilang arma sa Hezbollah at atakin sila ay hindi sila magdadalawang isip na umatake at pagbabayarin ng Iran ng mabigat na kapalit. Patuloy ang ginagawang pag-atake ng Israel Defense Forces sa Syria kung saan tinarget nila ang mga air defense at mga ammunition depot doon. Nais kasi ng Israel na magkaroon ang bagong administrasyon ng Syria na walang kakayahan sa mga air defense. אין לנו כוונה להתערב בענייני הפנימיים של סוריה, אבל בפירוש יש לנו כוונה לעשות מה שצריך לדאוג לביטחוננו. במסגרת הזאת, אני השארתי לחיל האוויר להפציץ יכולות צבאיות אסטרטגיות שהשאיר צבא סוריה, כדי שאלה לא ייפלו בידי הג'יהאדיסטים. זה דומה למה שחיל האוויר הבריטי עשה כשהוא הפציץ את הצי של משטר וישי ששיתף פעולה עם הנאצים, כדי שזה לא ייפול בידי הנאצים. אנחנו רוצים יחסים תקינים עם המשטר החדש בסוריה. אבל אם המשטר הזה יאפשר לאיראן לחזור להתבסס בסוריה, או יאפשר העברת נשק איראני או כל נשק אחר לחיזבאללה, או יתקוף אותנו, אנחנו נגיב בעוצמה. אנחנו נגבה ממנו מחיר כבד, מה שקרה למשטר הקודם, יקרה גם למשטר הזה.